שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם. זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו ובאו, במיוחד בשבילכם, מתן פלג. אהלן, ערב טוב, שלום. מה קורה מתן? בסדר, ברוך השם, איך אצלך? ברוך השם, בסדר גמור, אתה יודע, סוחבים בצניעות. מה קורה, מה... תשובה מעניינת, סוחבים בצניעות? לא נותנים להצלחה לסחרר אותם? לא נותנים, לא. צריך לקחת את הדברים בפרופורציה. פרופורציה זה חשוב. איך אומרים, אני מציע לכולנו לקחת נשימה עמוקה, להיעזר בסבלנות, ולראות לאן זה מתפתח. עוד הערות בבקשה בעברית? לא, אותו דבר, אנחנו באותו פייג'. גבירותיי ורבותיי, אורלי גולדקלן! גאישה ושם המשפחה הכי קשה פה על השולחן. מה נשמע? זה מדהים. לא רע? נראה איך אני ארגיש. סגנית עורך מקור ראשון. העיתון, כן. נכון? ועורכת האתר. ועורכת האתר גם. האתר? כן. מה קורה במקור ראשון? מתכוננים לצום. כן? כן, לא, האמת שלא. אנחנו מלאים בוועדות נהדרות, כן, ברוח תשעת הימים, מהמון המון כיוונים. האתר מפוצץ בחומרים נהדרים ומעניינים ממש. יפה, עיתון מעולה, כשאני קורא עיתון מעולה. גם האתר. גם האתר. תודה אורלי, ותשימו לב, יש לנו היום שני שמאלנים פה. המאמן כושר שלי ביקש ממני היום במפורש, אל תביאו שני שמאלנים. אבל לא יודע מה קרה, חגי העורך, פשל, לא יודע מה עושה זה, אבל אין מה לעשות, אנחנו נצטרך להתמודד עם הדבר הזה. קבלו בפינת החרדי, קבלו חרדית, דינה דיין! אני אמרתי לחגי שהוא אדם ליברל מאוד בעיניי, פתוח ומלא. אני לא נותן פתחון פה לכל כך הרבה שמאלנים בתוכנית, אבל מה אני יכול לעשות? לא יודעת, אכלת אותה, אתה יושב עם עורך... פלורליסט. יש פה שתי כיסויי ראש, זה אמורה בתקשורת. שתי נשים. בסדר, אבל היא ציונות דתית, את מבת ים, את חוזרת בתשובה, את בואי. בוא נלך לרזולוציות. בדיוק, אנחנו בניואנסים. מזרחים. כן, בדיוק. גם אני. זה רע בדיוק, אכלת אותה עם השם משפחה. אני תמיד אוהב שיש פה, את יודעת, גם הכי הרבה דוסים בתקשורת, וגם הכי הרבה מזרחים בתקשורת, וזה כל הכבוד לשולחן הזה, וכל הכבוד לחגי סימן טוב, שעורך את התוכנית הזאת. חגי, אני מצדיע לך. ועכשיו יש לנו גם דקלה של השולחן הזה, בפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, תרשו לי להציג את ג'וש בריינר, הארץ, שאלות בעברית, בבקשה. אני רוצה בערב הזה... לשבח את חברת הפאנל לשעבר, לימור סממיאן דרש. כן. שהתקדמה מלתת עצות לנתניהו פה על השולחן ולקדם אותו. כן. לעבוד אצלו. כן, אתה מזכיר לי ש... ולכן אני רואה, אני צופה עתיד גדול מאוד לצד הימני של השולחן, גם לאורלי וגם למתן. אני דווקא מאוד מודאג, מאוד מודאג. אולי תאבד ככה את הסיכוי לפרופסורה. כן. אבל מה שמעניין זה שבחדשות 13, אביעד גליקמן פרסם הערב בלעדי ראשוני סקופ עולמי מדהים, שלימור, פרסום ראשון של אביעד גליקמן, הערב במהדורה המרכזית של חדשות 13, לימור סממיאן דרש, המקורבת מאוד לראש הממשלה ולבנו, תקבל 60,000 שקלים לחודש, עשו איתה חוזה לחודשיים, פלוס חודשיים נוספים וכל מיני כאלה. עכשיו תגיד לי, אני לא מבין, מדובר פה במומחית לכל מיני משברים ביולוגיים, זה הדוקטורט שלה, זה הפוסט-דוקטורט שלה, זה המחקרים שהיא עושה, יש פסול, הרי בממשל האמריקאי אף אחד לא היה מעלה בדעתו להעלות ידיעה כזאת ועוד לכתוב עליה בלעדי. מה הבעיה שהיא מקורבת לראש הממשלה? אם היא מומחית לעניין הזה, תסביר לי מה הבעיה. תפסיק להתלהם. קודם כל, אני הייתי הראשון, אני חושב, שקראתי לנתניהו לשבט את לימור כמשוריינת ברשימת הליכוד. הרי מקומה שם. עכשיו היא הייתה פה הדוברת של בלפור. לא, אני אדבר על עניין מקצועי, עזוב פוליטי. הייתה הדוברת של בלפור. אני מדבר מקצועי. אבל עכשיו היא כבר לא. נכון, עכשיו היא הולכת לעסוק בתחום העיסוק המרכזי שלה, המקצועי. אז מה הבעיה שהיא תתמנה והיא מקבלת על זה כסף? אני לא מבין. שום בעיה. אין שום בעיה. אבל ראוי לציין את העובדה שהיא רואה בעצמה, כמי ששליחתו של נתניהו, מי שהייתה, היא גם מקורבת למשפחה, זה לא סוד. אבל מה הקשר? מה לא סוד? אני רוצה להגיד משהו, כי לימור אישה שאני מאוד מחבבת ומעריכה, אוקיי? ואני חושבת שאני לא מבינה את ה... זאת אומרת, קודם כל, גם אם היא חברה של ביבי... שנייה, גם אם היא חברה של ביבי ובנו, היא יכולה לשבת פה בשולחן,
ולהביע את דעתה. לא, כאילו זה פסול, אז ביבי לא יכול למנות אנשים שמקורבים אליו. כאילו יש פה איזה בעיה שמישהו מקורב. אין גם דעות. מה המשכורת שהיא איתה מקבלת? לא, מה מקבל מגביל? מה הבעיה? שאינו מזוהה. אם זאת המשכורת, מה השאלה בכלל? תקבל את הראש ממשלה. אבל אני חושב שמוציאים תפקיד כזה, בלי מכרז, במינוי אישי, יש מקום גם לציין את הקרבה בין האנשים. בסדר, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם, זה לא בסדר מבחינתך, אני מבין. בהצלחה, אוהבים אותך, מעריכים אותך. קדימה, בואו נתחיל. הדבר החשוב ביותר, אנחנו צריכים בעצמנו לבצע קטיעה יותר אפקטיבית של שרשרת ההדבקה. היום, אני מצטער, זה לא קורה. מבדיקה לחקירה לבידוד, התהליך לא מסודר, וזה תהליך של אופרציה. סליחה מערכת הבריאות, סליחה משרד הבריאות, זה לא שלנו, זה לא רפואה. זה אופרציה וזה הנדסה, ואני שמח שמערכת הביטחון לקחה, שצהל לקח, יש לו את היכולות, יש לו את הטכנולוגיות, יש לו את הכלים, ואנחנו יכולים לעשות את זה. טוב, גמזו מתוך גמזו לטובה, נראה שהוא החליק לתפקיד בצורה יפה, אוהב את הקטע, אוהב אני מחליט, אני קובע, אני אנווט, אני פה, לוקח את האחריות, לוקח סמכויות, זה נראה לי שהוא רוצה להיות בר הבש כשהוא יהיה גדול, שזה יפה, אבל בסך הכל הוא נותן תחושה לציבור, וזה מה שהוא רוצה לעשות, שיש מנהיג לאומה. בבקשה, מתן. אני רק ממש מקווה שהחברה הישראלית, שהציבור, תיתן לו את ההזדמנות. זה מה שצריך. אנחנו כל כך התרגלנו להיות באמוק, בהיסטריה של לתקוף כל דבר שזז, גם בנושא הקורונה וגם על כל סוגיה הציבורית שיש כרגע. בואו ניתן לגמזו לנצח. זה המסר שלנו. אלף, התגעגענו לאווירת תשתו מים, נחמן שי שכזה, אבל נכון. בעיקר כבר יש מצייץ אחד מאוד מאוד מתוסכל, חבר הכנסת נפתלי בנט, שאומר את הדברים האלה, הרי אני כבר אמרתי, ויכול להיות שהוא צודק. ובדיוק הציוץ שלו, התפוצה שלו ברשת, היא בדיוק מה שמשכנע למה טוב שזה לא בנט, כי האמון שלנו בפוליטיקאים, עם כל הערכתי לבנט, לא בשמיים, וטוב שהפרויקטור הוא חיצוני לפוליטיקה, כי את אותם דברים לא היה אומר פוליטיקאי, אני, גם אם הוא היה פוליטיקאי מהמחנה שלי, הייתי מסתכלת ואומרת, לא יודעת, אולי זה בשביל להשפיל את ביבי, אולי את גנץ, אולי אני, זה... אני מקווה... אני רוצה פרויקטור כזה, שיהיה קומונר עם מצגות, ושיסביר לי בדיוק מה הולך להיות, קומונר. בלי בחיינות, לא, אבל ובלי שנייה, זה, אבל, אולי אבל, מישהו אבל, שישקשק קצת אומר, במערכת אבל, ויגיד יאללה. סליחה, אבל בנט אומר, עם כל הכבוד, וצריך, את יודעת, יש פה טענה שצריך להתייחס אליה, צריך ללכת לכתובים, הוא אומר, אמרתי את זה לפני ארבעה חודשים. לא, לא, הוא לא אמר את זה, הוא צעק את זה, הוא בכה את זה, הוא הציק את זה, ואם הוא היה אומר את זה באופן שהיה מעורר אמון, בנט היה עושה. לא, בגלל שהוא אמר את זה, זה לא נעשה. יכול להיות. זו הסיבה היחידה שזה לא קרה. ועדיין טוב שהציבור שאינו בוחר בהמוניו, בבנט או בביבי או בלפיד, אני לא מתנגדת לגמזו לטובה. אלא הוא שסוי בכל, לא שסוי, הוא מחולק היעלת. אבל עדיין, שנייה, אני מרגישה שיש לזה. שנייה אחת, הוא פשוט, הציבור מחולק להרבה מאוד מחנות. אני לא קוראת לזה שסע ככה העולם בנוי, ולכן טוב שמישהו שהוא א-פוליטי, אבל הוא לא, קודם כל, בסוף צריך לבצע את הרחוק הזה. כאן נעשה פה משהו שהוא קצת לא מובן לי. כי בעצם הגיע גבי ברבש, לא הגיע, ביבי הביא אותו. ואז מה שהסתבר זה שהוא הביא אותו בתור איזשהו פלקט, כי את הסמכויות הוא לא היה מוכן לתת לו. לא היה מוכן לעשות את המאבק מול אדלשטיין ושוץ וכל האנשים שמחזיקים שם את הסמכויות. אז הביאו את גמזו, שהוא שיח למצגות והוא קומונר. אבל האם יש לו סמכויות? אם הוא יגרום לנו. כן, יש לו סמכויות. לא, זה לא נראה ככה. ודאי שיש לו סמכויות. לא יודע, מה זה לא, ודאי. בסופו של דבר, משרד הבריאות, הוא עשה את שלו. אדלשטיין ומשרד הבריאות לא מוכנים לשחרר. זה גם היה, דרך אגב, גם היה בפעם הקודמת, שאני לא מצליחה להבין את זה. אני אגב, דינה, דינה, אני לא מקל ראש בתחושה של לתת לציבור, שיש פה מישהו שמנהל את העסק. בעיניי זה גם חשוב, אחרי כל הבלגן שהיה פה, בבקשה. ג'וש בריינר הארץ, בבקשה. לקיים את ההוראות. אני נותן לו עד ה-15 בספטמבר להיות בתפקיד. לדעתי הוא לא ימשיך יום אחרי זה, כי הוא יבין לאיזה ברדק הוא נכנס, הוא יבין שאין לו שום סמכויות, עדל שינסה להיכנס בו, חזי לוי, מנכ"ל משרד הבריאות, ינסה להיכנס בו, יהיה כאן קרבות אגו מטורפים, ומי שיסבול מזה זה הציבור. למה אתה 15 בספטמבר? רגע, רבותיי, אנחנו נוהגים לא להתפרץ פה זה לדברה שלך. אנחנו פשוט רואים... זה חדש. אסור בתשעת הימים. הדבר הזה היה צריך לקרות מזמן. בנט צעק את זה, זה דברים שהם ברורים מאליהם. הדבר הזה פשוט נמרח, כי לא היה מי שניהל את זה כמו שצריך.
ומי שלא היה אמור לנהל את זה, זה ראש הממשלה, בנימין נתניהו. אבל לכן התחלתי את הדברים בזה שאמרתי שפה אנחנו נבחנים גם בדינמיקה הקבוצתית שלנו כחברה, כציבור. צריך לתת לו את הדיבידנד. וגם נפתלי בנט, אגב, הוא גם יכל לברך אותו, ויגיד, איזה יופי, זה בדיוק מה שאני אמרתי, אני מאחל לו בהצלחה. אתה יודע למה לא תשיבו לבנט? וכל אחד... אתה יודע למה תשיבו לבנט? כי זה פוליטי, אז ימרה נכון. אתה יודע למה הוא לא בממשלה? זה לא משנה, זה לא משנה. נתניהו היה אומר את זה. העובדה היא שכשנתניהו דיבר ככה, עדיין היו כאלה שאמרו, הוא מגזים והוא מחריף בשביל שלא נדבר על התקשור שלו. שאשא ביטון מצייצת, פעלתי על פי צו מצפוני. אנחנו רק נקדים ונאמר שמדיחים אותה, או מייבשים אותה, מדיחים אותה, סלש, היא כבר תפסיק לקבל פה החלטות בוועדת הקורונה, והיא כותבת ככה, פעלתי על פי צו מצפוני, ההחלטה של ראש הממשלה לפטר אותי, החלטה שמטרתה למנוע דיונים רציניים, למנוע שיח, למנוע הקשבה לציבור, למנוע השמעת קולות אחרים. אני שמחה שפתחתי את הוועדה גם בפני הציבור בשקיפות, ברצינות, בהקשבה מלאה, ואני מתחייבת להמשיך לפעול כך גם בעתיד, בכל מקום שיהיה. הייתה טעות לשים אותה שם מלכתחילה. למה? כי אני אגיד לך בדיוק למה. כי בקטעים האלה אתה שם בן אדם שהוא יהיה קונסטרוקטיבי איתך, שהוא שתף איתך פעולה, והיא לא שואבת את העוצמה שלה מתוך הליכוד. בסוף אתה צועב משרת אמון. היא הרי לא מהליכוד, היא כאילו... מכולנו, לא מהילו. מכולנו. מכולנו. סליחה. מה זה? ניהלת פעם ארגון? היית פעם בתוך ארגון? אבל זה לא הממשלה, זה הכנסת. זה הטעות של אזרחים שהם שוכחים שגם כנסת, גם כנסת וגם ממשלה, זה כמו ארגון, תני לי לדבר. זה כמו ארגון, בארגון יש בני אדם, יש דינמיקה קבוצתית, יש פוליטיקה, אלה הנבחרים שלנו, זה ממש לא כמו ארגון. אני אגיד לך למה, אתה לא מבין בשיטות ממשל. אני אגיד לך למה, אתה לא מבין בשיטות ממשל קודם כל, אתה לא מבין בשיטות ממשל, והשמאל מבין בשיטות ממשל, ועכשיו זה בדיוק 15 שנה לפיתורים של שרון את השרים שהתנגדו להתנתקות. יפה, מה זה? גם אז הם התנורא הזדעזעו, ואמרו שאתה לא מבין בשיטות ממשל. הם כולם היו מזועזעים. תודה רבה. רגע, נמשיך. תודה. אתה קראת לי עכשיו ברשת בית אנטישמי. נכון. אז אני אספר לך. נכון מאוד. אתה נגד החיילים, נגד ילדים חרדים. אתה נגד ילדים חרדים, מה כואב לך? מה כואב לך בליברמן שגם ילד חרדי יקבל 100 שקל? מה? מה כואב לכם? ואתה לא יודע כלום על אנטישמי. כל מי שלא מתפלל כמוך, אתה חושב שהוא אנטישמי. אמרתי לסרטון האנטישמי שהוצאת. אתה והסרטון האנטישמי, ואתה וליברמן, שכל דבר שיש לו ריח של חרדי, אתם לא מסוגלים להריח. טוב, זה ועדת הכספים, גפני ניצח, בוא נעשה שורה תחתונה, גפני ניצח, מקבלים יותר מ4 ילדים כסף. אני אגב קיבלתי עכשיו עוד 500 שקל היום, בגלל שאני לא מקבל, יש לי 4 ילדים, אני מקבל, אם הבנתי נכון, במקום 3,000, 3,500 שקל. שזה יפה, ואני רוצה להודות, ואני אקבל בימים הקרובים, ואני רוצה להגיד, ואני רוצה להגיד על זה תודה לגפני, וכל ילד מקבלים, בהתחלה זה עוד 300, אחרי זה זה יורד ל-200, אחרי זה זה יורד ל-100, בואו, לא נסחף, לא כל ילד, לא, זה יורד אחרי זה. עד עשירי. זה יורד, בתשיעי, שמיני ושם זה 100 שקל, זה לא... תודה רבה באמת. וחיילים משוחררים גם יקבלו עוד מענק של עוד 500 שקל, פלוס ל-750, בבקשה. אני רוצה להגיד, קודם כל היום אני שמחה... כחרדית בפנק. רגע, אז אני שמחה בשביל החברות הרבות... שילדיה משרתים בצבא מן הסתם. כמובן. אני שמחה בשביל החברות הבדואיות שלי, ואני שמחה בשביל החברות החרדיות שלי. ושני... על הקופה. כן. כן, זה שני... צודקת אבל. זאת אומרת, אם אני יכולה להגיד, נשים שאני פוגשת בתקופה האחרונה ונמצאות במצוקה מאוד קשה, ודרך אגב, רוב הנשים מקבלות... אבל המדינה צריכה לסבסד את זה? הכספים האלה יגיעו כמענק לחשבונות הבנק שבו מקבלים את הכספים עבור ילדים. לקצבאות ילדים, נכון. ולכן אנשים יקבלו את הכסף הזה אליהן, לא אל הבעלים שלהם, ומה שאני אומרת עכשיו זה קריטי להרבה נשים. מה, אנחנו כן. חיים בימי התנ"ך? מה זאת אומרת להבעלים שלהם? מה זה בימי התנ"ך? ככה זה. חשבונות בנק, משותפים, כן, אולי כן. אתה לא יודע מה קורה במציאות, אני יכולה להסביר את זה. כי זוגיות לא יודעת משותפים. כי לפעמים יש גם נשים שחיות בפוליגמיה, ויש לך... מה שלה? יש גם את ההפך, רגע. חרדים ניצחו, מה אפשר להגיד? חרדים ניצחו. לא, אני יכול להגיד, זה כן בסדר, זה לא בסדר. אפשר להגיד... אולי להיות לך דעה בעניין. זה הכוח הפוליטי שלהם, ניצלו אותו עד הסוף, הוציאו מהמדינה עוד כמה גורם. לא, השאלה מה אתה חושב מהותית על העניין, האם אתה מברך על כך, או שאתה חושב שזה גזל מהמדינה? לא יודע אם זה גזל מהמדינה, פשוט מיותר לחלוטין לחלק לפי ילדים, צריך לחלק לפי מצב סוציו-אקונומי. אבל עוד פעם אנחנו מתחילים, אי אפשר, אי אפשר, זה לא הולך, אתה לא מבין שזה מסורבל מדי. אתה לא תדבר על עכשיו. אני רוצה להגיד משהו, סליחה. ולא לתת
כלום ללתת ככה, לתת ככה. סליחה, סליחה, מי שמביא הרבה ילדים צריך לקחת בחשבון שמצבו הכלכלי בעייתי. את הקורונה באמת, אתה לקחת בחשבון שאתה לא יכול לבוא ולהגיד דברים כאלה. אני כשאני מביא ילד, רגע, לא, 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 לא. אני כשאני בבקשה, ואחרי זה אורלי. אני כשאני מביא ילד, אני חושב האם אני אוכל גם לקלקל אותו. זה משהו שהוא חשוב. אז בוא אני אגיד, אז אתה רוצה שאני אענה את אותה תשובה לכל האומנים, כשאני בוחרת מקצוע, אני בודקת האם אני יכולה לקלקל את עצמי? נכון. האם כן? אז אם כך, כל אחד האומנים הולכת לעזאזל, בגלל שעם כל הכבוד, במקום להיות שחקנים ואנשי תרבות, אז תחשבו על זה, כי אולי תהיה פעם קורונה, היית מעיז להגיד את זה לחברים שלך? אני חושבת שלא. אבל אני רוצה להגיד משהו לגופו של ויכוח, לא שלנו, אלא שלהם. לא אהבתי את זה. לא אהבתי את זה מסיבה אחת. אני אמנם בעד הדבר הזה, כי אני לא רואה איך הכסף היה מגיע לו היו הולכים לפי השיטה הסוציו-אקונומית שלך, אבל לא כל דבר הוא ישר סרטון אנטישמי ולהתכתב עם דברים שהם היו בושה וחרפה אמנם. לא כל טענה מישראל ביתנו היא בהכרח... אתה רוצה לשמור על הקופה הציבורית? מאותה סיבה שג'וש, ואת לא תקראי לג'וש, אני תשאר לי. מאותה סיבה שיש כאלה. אבל דווקא בהיבט הזה, כשנותנים למשפחה... שנייה, לא לצעוק, חבר'ה, לא באמת. כשנותנים... שנייה, תני לה לסיים. אני מדברת לעניין המחלוקת. הם יכלו לנהל את אותו ויכוח עקרוני בין חרדים לבין זה, כולל הדברים הלא נעימים שאנחנו שמענו הרגע בג'וש. אני רק אגיד לכם שליברמן צייץ... אני רק אגיד לכם שליברמן צייץ, במקום לתמוך בחיילים משוחררים, אנשי מילואים שעובדים ומשלמים מיסים, שוב נכנעים ראש הממשלה וראש הממשלה הרזרבי, ללחצן של המפלגות החרדיות, ככה שזה כשפוחדים מגפני ודרני, אבל ליברמן זה לא נכון, נתנו גם לחיילים משוחררים. אפשר להגיד משהו? Why like this? Why fake news? למה? מי צייץ? אילן שילוח צייץ, את, מיקוד הקורונה חוזר לערים החרדיות, ירושלים, בני ברק, מודיעין, עילית, פתח תקווה ואשדוד, לכן ליצמן דאג ליבוא אישי של עוד 17,000 חרדים מברוקלין עם סיכון גבוה לקורונה, בלי בידוד אחרי שהוא בחסות ביבי, מה זה? משהו, יבוא מסיבי כזה, עשו יבוא מסיבי כזה במרץ, אל תגידו שלא ידעתם. טוב, ציוץ קצת אנטישמי, לא אילן? אילן, יצא לך קצת אנטישמי, מה עוד שזה קצת פייק ניוז גם זה, כי ה-17,000 זה כולל מכינות וסטודנטים ותגלית וכל מיני, אני לא יודע, לא יודע מה זה הרוב, אבל כאילו מביאים הרבה צעירים שחלקם זה ציונות דתית וחלקם זה חילונים גמורים וחלקם זה בכלל אמריקאים שבאים לפה לתגלית, כן, שזה רפורמים וכל מיני מרעין בישין, כן. ואיך זה קשור להתנתקות? מה הקשר עכשיו להתנתקות? לא יודע, תמיד אתה דוחף את זה איכשהו. לא, לאוסלו? לאוסלו, אתה רוצה לאוסלו, לרבין? התנתקות משהו, שמרון. מה הבעיה? זה היה טוב, זה היה פאנץ' טוב. אל תדאג, נגיע לזה. זה היה אובר, זה היה אובר. נגיע לזה, כן. תשמע, אני גם תמיד מתחבד בשאלה הזאת. אגב, החרדים מכריזים, אני רואה בכל הטוויטר מכריזים חרם על ה... אילן הוא, יש לו משרד פרסום, מכאן, אז מכריזים... הוא גמור, זהו. לא, אבל השאלה איך אתה רוצה להתמודד עם הדברים, בצורה מהותית ולדבר על הסוגיה או באמת עליו? עכשיו, אם אתה מסתכל על הסוגיה, זה תמיד התחבטות הגדולה. מדינת ישראל היא מקלט לעם היהודי בכל העולם. יש עלייה, דיברתי עם חבר'ה מנפש בנפש, ארגון מאוד חשוב, יש עלייה מאוד גדולה של מבקשי פספורטים, דרכונים ישראלים, יש אנשים שרוצים לעלות לארץ, יש אנטישמיות גואה עם הקורונה בארצות הברית, רוצים לעלות לארץ. לא, אבל אני אגיד לך מה, מתן, עם כל הכבוד, ואנחנו כמובן בעד עלייה, בעד שיהודים יבואו לפה והכל וישיבות וזה. נו, כן. אבל אתה יודע, אנחנו גם בעד להתפלל בית כנסת, ועכשיו בתי כנסת סגורים, הם פתוחים למניין פחות או יותר. כלומר, מה לעשות? המצב הוא מצב מורכב. השאלה היא במצב של קורונה. נכון, אתה שואל... לא רק חרדים, גם תגלית וכאילו... נכון, לכן, וזאת הסוגיה שאני רוצה להצביע עליה. אני מתווכחת על דקות אחת קטנה. רגע, זאת הסוגיה שאני רוצה כאילו להצביע עליה, זאת המורכבות. האם אנחנו עומד מקלט שהעם היהודי יכול לברוח אליו, או שאתה סוגר, כי אתה אומר, לא יש קורונה. אז אני רוצה קצת למרוד בנושא המקלט, על אף שאנחנו בעיצומם של 9 הימים, תרשו לי להגיד... לא, לא, לכי על זה. אנחנו בכל זאת נמצאים... לא, לא 9 הימים, לא בגלל אהבת חינם. לא, תגידי מה שתרצה. חינם בכסף מה שתרצה, אבל ברמת העיקרון, אנחנו נמצאים כבר במדינה עצמאית, לאומית, וזה לא בגלל מקלט, אלא כי פה המקום של היהודים מכל העולם, גם כשהם לא במקלט, וכמו אם אנחנו יכולים להדליק לאנטבה, אנחנו יכולים להביא אותם כדי להגן על עצמם ממגפה שנמצאת או משתוללת יותר גרוע במקום שהם נמצאים פה. אז לא חולקת עליי. שבועי בידוד. דולי מצלב, אז לא חולקת עליי, את אומרת בסורות. חולקת על המקלט, רק על המקלט. אוקיי.
אוקיי, שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, כמה עדכונים. קודם כל, אפרופו הדיון הקודם שלנו על אילן שילוח, איש העסקים שלום פישר מבעלי רשת איקאה, הודיע על סיום שירותי הפרסום מקבוצת מכאן אריקסון, עקב השתלחותו של יו"ר המשרד אילן שילוח בציבור החרדי, לאחר שקרא להם בפוסט שפרסם מפיצי מחלות. אתה זלזלת בחרם של החרדים, ג'וש, לפני שנייה, אמרת שהוא גמור. איקאה מפסיקה לעבוד איתם, היא מכאן אריקסון. בוא נראה שהם באמת יפסיקו לעבוד איתם. טוב, בואו נמשיך. צפון. אני מתרשם שצהל ערוך היטב לקראת כל תרחיש אפשרי. אנחנו ממשיכים לפעול כדי לסכל את ההתבססות הצבאית האיראנית באזורנו. אנחנו נעשה כל מה שצריך כדי להגן על עצמנו, ואני מציע לחיזבאללה לקחת בחשבון את העובדה הפשוטה הזאת. ישראל ערוכה לכל תרחיש. טוב, עוד אנחנו מדברים פה, אז דובר צהל מוציא עכשיו הודעה, דיווח ראשוני. לפני זמן קצר זוהו מספר חשודים במרחב הגליל המערבי סמוך לגדר הגבול עם לבנון. האירוע תחת מעקב של כוחות צהל, הפרטים בבדיקה. לא יודע, קצת מוזר, דובר צהל מוציא הודעה כזאת על אירוע, מה, מזהים מחבלים, מודיעים, מה, כאילו... מה קורה פה? אני חושב שהם משתדלים. כן, מישהו יודע מה היה שם? הכל מרגיש לי עונה. מה, באירוע הזה או באירוע הקודם? מה מרגיש לך עונה? גם האירוע של אתמול מרגיש לי כמו עונה. למה? דובר צהל עם חיזבאללה, כמו שהיה באירוע לפני חצי שנה. סתם מספרים שחיזבאללה ניסה לעשות פיגוע? שהביאו מסוק ופינו אף אחד. בפעם הקודמת. בפעם הקודמת, כדי להראות לנסראללה שאנחנו איבן, תקו. אז מטרילים את חיזבאללה, אתה חושב? הכל יכול להיות. אני באמת, אני אומר לך, אני לא יודע מה היה אתמול, עד עכשיו גם ראינו את התיעוד. אני לא יודע, אני שמעתי כתבים צבאיים מתארים מה רואים בסרט, שרואים בסרט אנשים שמתקרבים לגבול ובורחים וזורקים דברים וכל מיני דברים כאלה. אבל יש שם הרבה לוחמה פסיכולוגית. נכון, אני אגיד לך משהו, אני רוצה להגיד משהו. אני שומע גם את הערביסטים, באמת, אנשים שמומחים במזרח תיכון, באסלאם, מדברים על זה שאנחנו מתנהגים כאילו אנחנו לא יודעים ערבית ואנחנו לא מקומיים וצריך לתת בראש. אני רוצה להגיד משהו, גם אסד מדבר ערבית מצוין וכל מי שנלחם אחד בשני בסוריה מדבר ערבית מעולה, מכיר את הקוראן מאלף ועד תף, ועדיין הם אוכלים אחד את השני ורוצחים אחד את השני. אנחנו מתנהגים בצורה מורכבת, חכמה, מתוחכמת, וההונאות האלה... אבל אנחנו תקשיב, אנחנו לא, כבר כמה ימים במגננה, במדרון אחורי, אנחנו... מכניסים אנשים ליישובים. אני אגיד לך משהו. האימפריה הכי גדולה במזרח התיכון מורתעת מחיזבאללה. אז אני אגיד לך משהו, אנחנו במגננה אגב בכל מקום, הדיפנס שלנו, תראה מה, אנחנו גם בסוריה, בעיראק, ובאיראן, כשאנחנו מכים, זה כדי לנטרל איומים, אנחנו לא תוקפים בצורה רעבתנית כמו שארגוני הטרור עושים, וזה בסדר. ולא צריך להיות מתוסכלים. אתה חושב שזה התנהלות חכמה? כן, בטח, גם ברמה כלכלית. במרחב כזה שבו הונאות זה באמת הסטייל, וכמו שאמרת, אתה יודע, אני למדתי מזרח תיכון, אז כאילו, זה מאוד נכון מה שאתה אומר, זאת אומרת, בתרבות וכו', יש פה איזה סוג של התנהלות כזאת שתרבותית עם מזרח תיכון לגמרי, ואם זה באמת הייתה הונאה, אבל זה סיפור דרמטי, כן? ואם זה מה שהם עושים עכשיו שוב, זה סיפור דרמטי, בעיניי. אני חושבת שההתנהלות החכמה היא חלק מהסיפור, ואני לא רואה בזה מגננה, גם ממה שאני מכירה מהכתבים שלנו. את לא מרגישה לא נוח עם המגננה הזאת. אני לא מרגישה מגננה, אני מרגישה ההפך, אני מרגישה שאתה מציב את החיילים שלך נכון, שומר על האזרחים שלך כראוי. יש לנו, אנחנו, כל הארץ חזית תמיד ותמיד צריך לראות מי. זה בסדר גמור לשים כמה יישובים שלא ייצאו לכמה שעות, או אפילו לחצי יום מהבית, על מנת שצהל יוכל לעשות את זה. מותר להגיד כל השבועות לצהל. אני רק רוצה עוד הערה, עוד הערה. ג'וש, הערה. גם צריך לזכור שאם חס ושלום פתאום תתחיל פה מלחמה ויהיו פה הרבה הרוגים, אז אף אחד לא יזכור שלפחות ניסו בהתחלה לדחות את הקץ. זה בסדר לנסות. נתניהו שוב הוכיח שהוא לא סס למלחמה. כן. טוב, הם לא נחים, החבר'ה, לא נחים. אין טיסות לחול, אין פסטיבלים. משועממים, אין עבודה, אין עבודה, קשה, אין פרנסה, אין זה, מה עושים? הולכים לבית של אוחנה, הולכים לבית של אוחנה בתל אביב, ומפגינים, מה קרה? מה קרה? מה הם רוצים? יש פה דמוקרטיה. תעלומה גדולה, ינון. למה באמת אנשים לא יושבים בבית ומוחאים כפיים למנהיג?
ומודים לו כל מה יום. מה אתם רוצים? באמת, מה הם רוצים? למען השם. פרנסה. מה אתם רוצים? הם רוצים פיתורים. זה פרנסה, זה הכל הפגנות שמאל. זה לא הפגנות פרנסה, זה הפגנות שמאל. הם רוצים מראש הממשלה להתפטר. הם חושבים שלא ראוי שהאדם כזה יישב בתפקיד שלו. הוא זכה בבחירות. הם יכולים לצאת החוצה כי זו זכותם הדמוקרטית, ינון. ואם זה לא נוח לך, אז תמצא מדינה פחות דמוקרטית. אז אני תמשיכו ככה. הציבור לא יתחיל. אתה טועה. תמשיכו. ראינו כמה הגיעו. הציבור עם האנשים האלה, הציבור עם האנשים האלה, לא עם כל ההתפשטויות וההתערטלויות, ולא עם כל האלימות, ולא עם כל הטרלול, אלימות, על שוטרים, על עיתונאים, אלימות. אין שום אלימות, אין שם רגע שנייה. העצורים שנעצרו היום, זה על מה הם נעצרו, על הוודסטוק. אני אומר לך, אני הייתי בהפגנות האלה, אין שם אלימות, ינון. היית לידי, אתה יודע שיש שם. אני אומר לך באופן המפורש ביותר. האם יש אירועי שוליים כאלה, כמו לה פמיליה? עכשיו, האם אני יכול לקרוא ללה פמיליה הימין? לא. האם היה איזה מטומטם שירק על דינה? אבל זה מה שעשיתם עד עכשיו. אבל אלה לא הפגנות אלימות, ינון, אני אומר לך, אלה הפגנות אותנטיות, אמיתיות, הכאב הוא אמיתי. תודה, דינה דיין. אני רוצה להגיד משהו. אני חושבת שיש פה פספוס, אני אומרת את זה בצער רב, כי זה פספוס, פעם שנייה שזה פספוס. ההפגנות האלה יצאו ממקום מאוד נכון. המקום הנכון היה באמת הזעקה האמיתית. אל תפלי לזה, דינה. שנייה, אני לא נופלת לזה, אני אומרת, אבל אני באה מהמקום שאני באה ממנו. אל תתייחסי, תמשיכי. את יכולה להתייחס. תקשיב, אני רוצה להגיד פה משהו מהותי, ואתה תראה שאני צודקת על טווח של זמן, כי הדבר הזה הולך כמה שהוא יפה וטוב ווודסטוקי, הוא הולך להתפייד, כי אין לו אחיזה במציאות. והפספוס היה המעבר מהמקום של העצמאים, לחולצות השחורות ולדגלים השחורים, ושמה פספסנו. צודקת במאה. כי צריך להביא את ויקי כנפו. כמה אתם? וצריך להביא אותי. מאות אלפי אנשים מובטלים, אף אחד לא מצטרף אליכם. אני אגיד לך גם. אף אחד לא מצטרף אליכם. בגלל הדגלים השחורים, בגלל הטרלול, בגלל הכזדות האלה על הראש שדופקים עליהם. אדוני, אני אגיד לך, אנחנו גם שלחנו אנשים שיצלמו מבפנים ויראו שהתקשורת עושה עליהם סוג של חומת מגן. בסוף, הקור, הרוב בתוך ההפגנות האלה, לא מדבר על העצמאים ולא מדבר על המסעדנים. הם מדברים על צדק ליד ומדברים נגד חוק הלאום, על יד ועליית, על מה שדורש. מה זה משנה? הציבור לא שומע מיד עכשיו. אתה דיברת. אני רוצה להגיד שני דברים קטנים. קודם כל, לצערי, גם מי ששלחנו משמאל כדי לסקר את זה וקצת לתת לנו אנטיתזה למה שאנחנו כותבים בעיתון, בכל זאת בא ואמר, זה פשוט המסיבה הכי טובה בעיר. אם זה היה לנו את אותו דבר ב-2011, שבשנייה, שהיה רק שנייה, הראשון בספטמבר, האוהלים נעלמו. אם היה עכשיו טיסות לחוץ לארץ, כלום פה לא היה. זה המדרבן וכל הפסטיבלים פשוט עברו לבד. חייב לספר מה שביקי כנף הסיפרה לי. אבל אני רוצה להגיד דבר שהרבה יותר מציק לי, כי אתם בחרתם להביא סרטון אחר. השר אוחנה הפך להיות שק החבטות המיידי של קהילה שלא מסוגלת לקבל את זה, שהוא ימני, שהוא לא נמצא איפה שמצפים ממנו להיות. מה? זה לא סתם... זה לא נכון, זה לא נכון. זה לא נכון. זה לא נכון. דינה, דינה אומרת שהיא חייבת לספר משהו. מעניין אותי מה דינה חייבת לספר. על ויקי כנפו, אוקיי, וזה משהו שוויקי סיפרה לי על 2011. ויקי הגיע ב-2011. ורצתה, לא רק רצתה, היא ביקשה מהמארגנים, היא אמרה, הרגע הזה בהיסטוריה, כשזה היה בטופ, הרגע הזה בהיסטוריה, אם אני מצטרפת, אם אנחנו מגיעים, הפריפריה, אני המזרחים. אני ישראל והמזרחים שלא יכולים למחות, וויקי היא סמל ודגל, ולא נתנו לה להתקרב. די. ולא נתנו לה להתקרב, ואני אומרת לך, היא אמרה לי בצורה מפורשת על הקטע המזרחי, וזה כאב גדול, כאב גדול, והוא חוזר שוב הפעם, דינה. כי בפעם הזאת, אם המחאה לא תיפתח מהנישתיות ומהבועה שלה, לא יהיה פה שינוי, היא לא נופלת, אני לא נופלת. תקשיבי, את נופלת לפה. תאמיני, אני לא נופלת. את נופלת לפה. לא, אני יודעת איפה אני באתי. אני יודעת לשבת. את נופלת לפח שהימין טומן. לא נכון. ברגע שיש מחאה נגד ראש ממשלה, הם מנסים לצבוע אותה. זה לא קשור לראש ממשלה. במימון זר, שזה שמאל, שזה אנרכיסטים. זו מחאה אותנטית. ההפגנות התעצמו, ואתה תראה את זה, ינון. אתה טוב, ההפגנות בבית של יד בן ארי במושב חירות
הבן יצא, לא הבן, יש פה קרב. מה שמדהים זה איך הכתבים המשפטיים, שמת לב לזה, ג'וש, שהכתבים לענייני משפט פתאום נהיו המגינים של הבן של ליאת בן ארי, כאילו איך הם נכנסו לפוזיציה, היום אני שומע את גליקמן, הוא מגן בחירוף נפש, זה פייק ניוז. אולי הוא מגן על הפייק ניוז, אם נכון או לא נכון, יש הבדל. אבל זה התפקיד שלו להגן על פייק ניוז, על הבן של ליאת בן ארי. הוא כתב לענייני משפט, איך הוא, הכניסו אותו, הביביסטים הכניסו אותו לתוך פוזיציה כבר, אתה מבין, זה כבר, הוא נגד אורלי לב. זה פשוט מצליק. לא יאומן. כשכולם כן. נגד יאיר נתניהו, כולם נגד אבנר נתניהו, וזה ספורט. אבל פתאום כשמדברים על הבן של ליאת בן ארי, אל תיגעו לנו בילדים, רק על עד הילדים. עם הבן של ליאת בן ארי... עוד משהו, רגע, רק עם הבן ג'וש, עם לא. הבן של ליאת בן ארי... ונגיד לך עוד משהו... עם רגע, לא, עם הבן בן של ליאת בן ארי... וגם לא, לא, מה שמדהים, לא, מה שמדהים, זה שיש פה סוג של פייק ניוז מוחלט. הרי משרד המשפטים, שלא יודע מה הוא נהיה יחצן פתאום, הודיע שזה לא הבן. הראו סרטון שאומר, שהנה בא ואומר, אל תדברו ככה על אמא שלי. זה, אז כן הבן שלה, ומה בכלל כל היום מנסה? לא יודעים, נגיד שלא. לא יודע, בואו נראה, יש לנו עוד סרטון. לא, רגע, אני רוצה להתייחס לזה מה שהוא אמר. אני אגיד לך... רגע, הנה. והם לא עושים לו כלום, כי זה הבן שלה. אבל אם זה היה אחד משלנו, הוא היה נעצר. תראו, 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 תראו. תראו, תראו, מרים ידיים על המשטרה. תראו עם החזה. טוב, קטע שהוא מוריד שם את הכיפה לשוטר, או תוקף אותו, לא יודע אם זה הבן. הוא אומר, אל תדברו ככה על אמא שלי. לא יודע מי זה הבן הזה, לא יודע מי זה. ג'וש, בבקשה, תלמד סנגוריה על הבן של ליאת בן ארי. ההבדל, למה מדברים על הבן של נתניהו ולא על הבן של ליאת בן ארי? כי הבן של נתניהו משפיע על אבא שלו בצורה מטורפת. איך אתה יודע? לא, לא, לא זאת הסיבה. איך אתה יודע? הסיבה... איך אתה יודע? אגב, גם... סליחה, איך אתה יודע? לא שאני אעזור לך. איך אתה יודע מה מערכת היחסים בין נתניהו, אב והבן? אני יודע. ומה תגיד על אריק שרון? סליחה. כי המשפחה הזו משפיעה על ההחלטות המשפחה. איך אתה יודע? אז אני של אריק שרון עשו... אתה אמרת שהוא משפיע על אבא. לא, אני קובע. שיאיר נתניהו ושרה נתניהו קובעים. אתה דיברת על יאיר. דיברת על יאיר. גם יאיר, בוודאי. ג'וש, בוא אני יודע, זאת העבודה שלי. ג'וש, בוא אני אעזור לך, יש לי אופציה שמוצלה. אבל לא סיימתי. ג'וש, רק שנייה. שנייה, שנייה. רגע, חברים, מה קורה פה היום? והבן של ליאת בן ארי, הוא לא קובע על אימא שלו. איך אתה יודע? זאת ההבדל. זה לדעתי אסטרטגיה איומה. שם הוא מכיר את משפחת בן ארי, שם הוא לא קובע. הוא מכיר מה קורה בבלפור, שם הוא קובע. תודה רבה. דוקטור רותי לענייני יחסי אב ובנו. אתה יודע למה בנט לא בממשלה? למה בנט לא בממשלה? אני יודע, בגלל בלפור. הנה, בבקשה. בוא אני אתן לך טיעון יותר מוצלח, בסדר? אני לא צריך את העזרה שלך. ג'וש, די. לפני שהם יאכלו אותי על מה שאני אעזור לך, אני אגיד לך למה אתה טועה. כי לפי זה כל ההתנתקות הייתה אתה וכל חבריך צריכים לפוצץ אותה, כי שני ילדים של אריק שרון, בגללם, באשמתם, היה כל הדבר הזה. איך אפשר לבוא ולהגיד אם לא, יאיר לפיד יכול לצייץ עד מחר וזה לא יתקרב? ככה אמרו, ועל זה אמרו חזל, על זה בדיוק אמרו חכמנו, זיכרונם לברכה, זה לא אותו דבר. לא הבנים. אריק שרון הלך להתנתקות. שנייה. אני מאמין, חלק גדול בגלל התיקים הפליליים שלו, אני לא חושב שיש היום מחלוקת בכלל. אבל הסיבה שג'וש בכל זאת צודק ותסלחו לי, אי אפשר להשוות, שנייה רגע, אי אפשר להשוות בין הבן של בן ארי, כשבן אדם שם את עצמו כאושיית תקשורת בעצמו. אוקיי, דינה. ותשימו לב שאנחנו יום שלם, גם התקשורת מתעסקת עם זה בלי סוף, מדברים על זה בלי סוף בטוויטר. ומי גיבורת היום? אורלי לב. אורלי לב, תקשיב, אני שמעתי אותה בצהריים אצל יעל דן, היא לא נשמעה לי גיבורת היום. מי צייץ? טוב שקטות. אבישי בן חיים, דוקטור אבישי בן חיים, 15 שנה לאהבה להתנתקות, ככלל. אינני חוקר את עוולות שנות ה-50 כשבנו מדינה וטעו, אלא את עוולות ישראל הראשונה מאז שהחלה להגיב באלימות לאובדן ההגמוניה שלה ב-77. לכן חשוב שיירשם בהיסטוריה, אוכלוסיית גוש קטיף הייתה במידה רבה עיירת פיתוח מזרחית קסומה, שגורשה ונדרסה לכל מצלות ישראל הראשונה. לא, טוב, אפשר להגיב לזה? לא, כן. טוב, זה פשוט בדיחה. דינוש, תגיד ככה. אני הרבה פעמים מסכימה עם אבישי ותיאורטי האדמון שלו, אבל לקרוא למתיישבי גוש קטיף, עיירת פיתוח, אחת הבדיחות הכי גדולות ששמעתי אי פעם, אחד הציבורים הכי אליטיסטים, הכי לבנים, הכי
עשירים שיש במדינת ישראל. וואו, זה הציבור המתנחלי. חקלאים זה הציבור הכי עשיר במדינת ישראל. אנשים חזקים חיים שם. דינה, הייתי איתך עד הקטע, איבדת אותי בענק. אחלה וילות. איבדת אותי בענק. איני לא צרה בירוחם. איני לא צרה בירוחם. בירוחם, היום, היום. אורלי, לא לצעוק. אורלי, אינה לסיים. בואי נעשה בדיקה סוציו-אקונומית. מה זה סוציו-אקונומית? לך תכירי את הרמון היום. לא לצעוק, לא לצעוק. לא, תקשיבי רגע להגיד. טוב שיצאנו מגוש קטיף, נקודה. טוב, עכשיו, אני עוד לפני שאנחנו נמשיך, כי כולם התגוללו כמובן, הם כל כך גם מדברים מגעיל לאבי שי, שהוא כזה ג'נטלמן וכזה מדבר בכבוד לכל אחד, כל כך מעליבים ובזים לו בצורה גואלית, שזה סיפור אחר. אבל אני רוצה לספר לכם מכתב שהוא הביא, הוא צייץ מכתב של איזה דוקטורית אחרת, אני מצליחה שאני לא זוכר את שמה, אבי שי, אבל זה גדול עליי. כפר דרום, 60% מזרחים, 40% אשכנזים. נצרים, 30 מזרחים, 70 אשכנזים. מורג, 90% מזרחים, 10% אשכנזים. קטיף, 60% מזרחים. נצר חזני, 60% מזרחים. עזוב מזרחי, עוד אחד. סליחה, סליחה. אלה סיני, 70%. סליחה, סליחה. גדיד, 80%. דוגמה מעולה. גן אור, 60%. לבית קלים, 60%. לאשכנזים מותר להורים משנה. אז למה כל הפייק ניוז כל היום? למה היא אומרת... ינון, העיוות ההיסטורי של כל האנשים בארץ. סליחה, זה פשוט לא לדעת. זה עיוות היסטורי וניחוס. לא. אתם מנכסים. אני לא יודעת. אתם מנכסים היסטוריה שהיא לא שלכם. רבותיי, רבותיי. לא שלכם. אני יכול לזכות את זה. מה זה לא שלכם? לא שלכם. אח שלי תושב שלך. לא, לא, שקט. שקט. לא שלכם. לא שלכם, נקודה. בואי אני אדבר איתך כלכלית. גזענית, את יודעת, לא גזענית, יאללה, פרסומות, פרסומות. ממש גזענית. אני לא מכאן ולא מכאן, אז כולם מתנפלים עליו. אבינו, זה כל ההפסקת פרסומות. כל ההפסקת פרסומות, אבל מה אתם רוצות? אני בכלל לא הבנתי מה זה. ואני אמרתי להם לשמור על התוכנית. לזקק את הטיעון שלך, בבקשה. אני חושבת שדינה עושה פה טעות והיא משליחה את מה שאבישי בן חיים אמר, כאילו מגורשי גוש קטיף אמרו את זה. הם לא ביקשו לנכס לעצמם שום ישראל השנייה ושום כלום. להגיד עליהם עשירים, הם לא. הם ציבור שברובו חקלאי, הוא בציבור שהיה מגורש ברובו. ורובו מזרחי אגב, ורובו מזרחי. תודה. הוא לא ביקש שיקראו לו מישראל השנייה. רובו היה מזרחי, רבים הגיעו מנתיבות, מאופקים, מסדרות, מעיירות הפיתוח בדרום. הם לא ביקשו לעצמם שום מיקום של המאבק של ישראל השנייה. הייתי שם, תודה, בבקשה, דינה. כן. ועוול עדיין עצם. אתם צריכים להבין ולהכיר במציאות הכלכלית, לא בדוגמאות אישיות, שהציבור המתנחלי בישראל הוא ציבור עשיר, אליטיסטי. כן. מסוגר בתוך עצמו. העובדות לא משנות לך. העובדות לא משנות לך. אני חיה את המציאות הזאת. לא, לא, לא. תראה מה זה גם ליצור אני במצפה רמון. אגב, זה מחקר של דוקטור אסנת סואב, שעשתה את זה, ואני מראה לך, ואת אומרת פייק ניוז. אתה לא מבין על מה אתה מדבר. כי את לא מכירה, יש הבדל, יש הבדל בין האוכלוסייה ביהודה ושומרון, לבין האוכלוסייה בגוש קטיף. האוכלוסייה בגוש קטיף הייתה אוכלוסייה לא עשירה, הרובה אבל זה לא הדיון. אני רוצה להראות לכם ציוט של אמילי מואטי, עיירה מזרחית קסומה, זה התגובה לאבישי. האם אמא של האליטה ישבה שם וקיבלה החלטות כשחיילים חיפשו חלקי גופות של חברים שלהם בציר פילדלפי? תקראו מה כותב דהרוש, זה מישהו שכתב גם על חברים שלו, חיילים שנהרגו שם. לא יעזור להם שכתוב ההיסטוריה. האנשים, כן, שעשו את אוסלו, שהכניסו עשרות אלפי מחבלים ונשק לרצועת עזה, שמהנשק והרימונים האלה חוסלו החיילים והאזרחים בגוש קטיף. הם עכשיו באים ומדברים על המתנחלים שישנים. חסרי בושה. תודה רבה. כי באמת חסרים לוחמים מהציבור המתנחלי. אני לא יכולה להיות חתומה. גם לדבר או ש... לא, אי אפשר לדבר. אני קודם כל שמח ואשמח מאוד עם גדי איזנקוט, כמו שקודמיו. תשים לב כמה רמטכ"לים לשעבר נכנסו לפוליטיקה, כן הצליחו, לא הצליחו. זה נובע קודם כל מאותה תחושת אחריות לעתידה של המדינה שהביא אותם גם לתפקיד הזה. אם הוא ישאל אותי, אני אגיד לו, אל תתיימר. צבור ניסיון בפוליטיקה, בתפקיד מיניסטריאלי, חבר כנסת, אל תתיימר. ראינו מה קרה, כן, בני גנץ התיימר.
אוקיי. המשיח החדש, יש חדש, כל פעם זה גנרל חדש, כל פעם זה רמטכ"ל חדש. עכשיו רביב דרוקר כתב שהבא זה גדי, לא גבי, גדי, גדי אייזנקוט. הוא הרמטכ"ל הבא והוא צריך להוביל כי יאיר לא יכול וכל מיני כאלה, והוא מספיק נגד נתניהו בשביל שהוא יכול להוביל את השמאל, את השמאל מרכז, מה שנקרא. מי רוצה להתחיל? למה השמאלנים תמיד רצים ומחפשים גנרלים? האנטי-פשיסטים, כן, כל היום מחפשים גנרלים להמליך. אתה רואה בביבי משיח, אדוני. שנייה, ג'וש, ג'וש, ימני מדבר על השולחן, ואתה מתפרץ לו לדבר. הערה כל כך לא עניינית. אבל בואו, אגב, דבר אחד אני מסכים. אדם, גיבור ישראל, לא משנה באיזה דרגה, בסוף כשבן אדם נכנס לצבא בגיל 18 ויוצא ממנו בגיל 50, אני לא חושב שהדבר הראשון שהוא צריך לעשות זה להיות ראש ממשלת ישראל או כל מדינה אחרת. אז אתה מסכים עם בוגי בעניין הזה, תודה, כן. קודם כל, מיצינו את עניין הגנרלים, נראה לי לא... חטפתם אותם. התשועה לא תבוא לא מאייזנקוט, לא מבני גנץ, אבל הוא צודק, מה שאמר פה יעלון, הוא צודק. זה גם מה שהיה צריך לעשות בני גנץ, זה גם מה שצריכים לעשות פוליטיקאים בכירים. יעלון בעצמו, אגב, נכנס קודם כל כשר ביטחון. צריך למצוא מנהיג אזרחי. לפתח אידיאולוגיה. תראה, אני רואה הרבה אנשים, אני רואה הרבה אנשים ראויים. אני חושב שיאיר לפיד בעיניי הוא אדם מאוד ראוי להוביל את המחנה הזה. אבל לא אידיאולוג. כן, הוא יכול להיות ראש ממשלה לדעתך? חד משמעית. תראה, אני אגיד לך משהו. המון אנשים מבקרים את נתניהו, המון אנשים מבקרים את נתניהו על כך שמעשיו אינם ימניים כמו דעותיו. אבל דעותיו עמוקות. כשאתה רואה את יאיר לפיד, אתה לא רואה עומק, סליחה, אתה לא רואה עומק אידיאולוגי. אני רואה... אתה משווה את העומק האידיאולוגי של יאיר לפיד לעומק האידיאולוגי של נתניהו? אני רואה, בהחלט, אני רואה אדם ערכי, ראוי, עבר את כל התפקידים המתאימים בפוליטיקה. יכול בהחלט להוביל את המדינה. טוב, בבקשה. מה הבעיה בזה? אנחנו, המשבר העמוק שהשמאל הישראלי נמצא בו, ניכר באיוש השבועי של תפקיד ה... מלך החדש, פעם זה חולדאי, פעם זה אייזנקוט, פעם זה יאיר גולן, כל יום זה משהו זה אחר. וזה נובע מזה שהשמאל באמת הוא חסר אידיאולוגיה. והוא לא מחובר, ודרך אגב, זה גם מה שקורה. מאיפה מביאה את זה? אז אני אומרת את זה, אני אומרת את זה. כי השמאל הישראלי הוא גם כן אליטה, עוד פעם, אני אוכלת אותה. כל פעם מכל כיוון, אבל זו המציאות. כי בסופו של דבר... למה את אומרת אין אידיאולוגיה? יש אידיאולוגיה מאוד ברורה. לכן אתם גם בלעתם. שקשור לזכויות אדם, שקשור לערכים דמוקרטיים. מה זה שמאל, ג'וש? הדברים הללו. את מי השמאל אמור לייצג? ערכים של הפרט, ערכים דמוקרטיים. אורלי עוד לא דיברה, ויש לך 17 שניות. יש בעיה קטנה בכל הדבר הזה, לא אייזנקוט, אלא חוסר המודעות של בוגי יעלון. לא, בין אם הוא ימין, בין אם הוא שעוד לא סבור על פה. אתה מדבר על אל תתיימר, בחייך, אתה כישלון פוליטי מדהים שהצלחת שלוש מערכות למה? הוא דווקא מוצלח, הוא דווקא מוצלח, הוא עדיין על הגלגל. הוא עדיין על הגלגל. כן, עכשיו פערים של אחרים, כי מה לעשות, לא יכול לראות הכל. ברק כהן, שלום. שלום, גיא. אוקיי, התאגיד החליטו לתת פינה לעבריין. עבריין מורשע, ברק כהן, הוא זה שאנרכיסט, שמאל אולטרה קיצוני, קבל פינה בתאגיד אצל גיא זוהר, לפתוח לנו את הראש. כן, בבקשה, רבותיי, מישהו רוצה להעיר על זה? כן, אני חייב להגיד לך שיש לי הרבה חיבה לברק כהן. אני בוודאי לא מזדהה עם ההטרדות שלו, החוזרות והנשנות, אבל זה הדרך של האיש. אבל חבל שאתה לא מתייחס לדברים שהוא גם אמר פה, באותה פינה. אני בהתחלה אמרתי, אוקיי, ברק כהן, אתה יודע, כמוך, אמרתי, ניבלתי, זה יהיה מאוד קיצוני. לא, הוא הביא דעה, עמדה לגיטימית, פתחה לי את הראש על אותה בחורה שהתפשטה על המנורה. אני לא רוצה להיכנס לעמדה, כי הוא הביא, כאילו, הוא הבדיא עמדה הלכתית, שחרדים בטוויטר הרגו אותו. לא משנה, אבל זה משהו שאפשר להתפקח איתו. אז הוא גם מקשקש. זה משהו שאפשר להתפקח איתו. אבל זה לא העניין. אתה יכול להגיד, בן אדם הביא דעה, הוא יכול לטעות, הוא יכול לקשקש. אז זה לא הנקודה. אבל זה לא הנקודה בכלל. הוא גם לא קשקש. הוא כן קשקש. לך מפריע, למה לך מפריע, חברי הטוב, ינון מגל, שברק כהן מקבל פינה? כי הוא תוקף אנשים מהמחנה שלך באופן אישי, באופן כמעט בלתי לגיטימי, ולכן לך לא נעים לי. אני אגיד לך למה אני חושב שאתה טועה. כי אתה לא מבין מה זה מחנה לאומי, ואתה לא מבין מה זה שרוננו. אני רואה, תמיד אני מקבל פה טיעונים. אני לא ענייני. אתה גם מפריע עכשיו. אתה טיעונים שלכם, חברים, בואו, אל תעזרו לי. העניין החשוב זה לא לתת פתחון פה לסגנון אנרכיסטי, בריוני ולאום.
הוא אלים. זה לא גם לאנשים שאתה... מה המסר שלך? אם אתה לא שיתן... אם אתה לא מבדיל... אם אתה לא... אתה יודע מה קרה? אתם ירדתם מהפסים. אתם ירדתם מהפסים. לא, תגיד לך, גם מה המסר שלך? תגיד הרי, זה אפילו לא ערוץ עכשיו פרטי. מה המסר שלך לציבור אם אתה הופך אנשים שהם בריונים לסוג של סלבריטאים? זה לא טוב. תבוא להגיד, אנשים האלה הם לא בבית ספרי. בן אדם שפוגע בילדים, בנשים... פוגע בילדים, בנשים? תגיד לי, בני גופשטיין פגע בילדים ובנשים? למה אתה לא נותן פינה לבנצי גופשטיין? מה זה פגע בנשים וילדים? הוא פגע בנשים ובילדים. אתה תדבר על משהו הוא רושע בו. הוא פגע בילדים של רקפת ראש הקמינוח, הוא פגע. הוא הלך אליהם לבת מצווה. הוא לא פדופיל ולא שום דבר. הוא פגע בנשים, אתם לא מתביישים. אל תגיד פגע בנשים, אנשים חושבים שהוא עבריין מין, זה לא נכון. אתה עכשיו... אתה חושב שהוא עבריין, אני אמרתי עבריין מין. אתה אומר שהוא פגע בנשים. נכון. אז אנשים חושבים שהוא עבריין מין. זה לא נכון. לא, שהוא פגע בילדים שלה. הוא הלך לבית ספר. הוא הלך לבית ספר. זה לא אומר שהוא פגע בילדים. אין לכם גבולות. אני דיברתי ככה על מישהו מהשמאל פעם? אני אמרתי פעם על מישהו מהשמאל שזה בושה שהוא מדבר? אתה צריך לתת ביטחון פה גם לאנשים בשוליים, אחרת אתה תברוש באמת אנחה ברחוב. אבל זה לא, אבל זאת בריונות. השאלה, אם אתה מכשיר את השרץ או לא. הדבר הזה, הפינה הזאת, מה מפריע לך אבל ב... אני אגיד לך מה אני מפריע, רק הסגנון. גם אם הוא היה מדבר מהצד שלי, זה היה מסיבה פשוטה. שנייה, הוא פינה בדיוק בממתק טלוויזיוני, סליחה שאני מחמיאה לתאגיד פה, באמת של גיא זוהר שיודע להגיד דברים מאוד לא נעימים. נעימים לכל הצדדים, קוראים לזה מצד שני קוויזה, בצורה נעימה ומהודקת, וכאילו זה לבוא ולהגיד, אי אפשר לעשות טלוויזיה בלי להיות בוטה, בסגנון ארסי, בסגנון זה, והכי נורא, שהוא מדבר על אלימות, וזאת הבעיה שלכם בשמאל. אתם מפלרטטים עם אלימות, אתם מגבים אלימות, אתם מגבים אלימות. אתה תמיד אומר את זה, והאלימות היא תמיד מימי. מה אתה אומר? מי תקף? לפמיליה או המפגינים? מי תקף? תשאל את השוטר, תשאל את השוטר, תשאל את הש אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10 ותכף 10, אבל לפני איילה תקתק, דוברות המשטרה מודיעה שכביש איילון וצומת עזריאלי חסומים לתנועה. בקיצור, השמאלנים שם חוסמים את התנועה. מה אתם רוצים? מה? אבל מה? דמוקרטיה זה קשה, כל אחד אומר משהו אחר. לא, אתם אלימים. קשה. הכלכלה, צוללות, שרה, זה. טוב, יאללה, בואו נתקתק ונמשיך. אני רוצה להמליץ על ספר. בני ציפר לימד אותי לעשות את זה. ציפר. אז, ציפר. אז יש לי חברה מאוד טובה שקוראים לה ניצה שאולי, והיא חיה לאורך שנים ארוכות בגוש קטיף, ופונתה משם, והיא כתבה ספר מאוד מאוד מעניין שקוראים לו אורדליה, ואני ממליצה לכם לקרוא אותו, סיפור אישי מאוד מרגש ומאוד מעניין על החוויות שלה 15 שנים אחרי הגירוש. אחר ערב תשעה באב, אנחנו נצום את צום החורבן, ואנחנו נכנסים לצום הזה עם אתגר מאוד מאוד גדול, עם שמאל אלים מאוד, שמכשיר את האלימות, ואני חושב שדווקא המחנה שלנו צריך לצום ולקוות לטוב, ולא להפגין מחר, ולא להפגין גם מחרתיים, ולקרוא את מגילת איכה, ולחשוב טוב איך מתמודדים עם מחנה כל כך קיצוני בעם. האמת היא, רציתי לדבר על המכתביות ועל אלימות המשטרתית, אבל שמעתי עכשיו את חברי פה, מתן פלג, מדבר כל כך יפה על המחנה השמאלני, ערב תשעה באב, תסתכלו על עצמכם רגע במראה, מי באמת פה מסית לאלימות? מי באמת מפלרטט עם האלימות, כמו שאמר פה ינון? חברים, אולי גם המחנה הימני צריך להסתכל במראה לפני שאתם מטילים רפש על המחנה השני? אז אני רוצה לדבר על תשעה באב, על האיחוד שלו עם יום כיפור. לא רק בגלל ששניהם צומות מאוד ארוכים, מאוד דומים באיסורים שלהם, אלא בדיוק בגלל האווירה הזאת. אווירת בתשעה באב, אהבת חינם, לא נעים לדבר, לא נעים להסתכסך, וביום כיפור לא נעים לרחל. אבל בשנייה שיוצא הצום, יאללה בלגן. אז בואו נשתדל השנה, גם מפה, גם מימין, גם משמאל, ג'וש, מתן, אני ודינה מבטיחות לתת חיבוק קורונה דרך המרפק, למרות כל הצעקות על כתיף. תשתדלו גם אתם למשוך את זה קצת יותר מרק 25 שעות של צום. טוב, בקיצור, כל אחד מאשים את הצד השני, לקראת תשעה באב, בואו נגיד שכל אחד יגנה את האנשים שלו וישלוט על האנשים שלו. חברים,
בעזרת השם, שלא תהיה אלימות ולא ניגרר לשם, ושנעבור את אישה באה, ושתהיה אחדות בעם ישראל. קצת יצא לי רק שני מדי. אמן. מתן פלג! אורלי גולדקלן, דינה דיין וג'וש בריינר. תמחה, תמחה כפיים, שמאלנית, תמחה. הוא חמוד, סולח. אני לא מוחא כפיים בתשעת הימים. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. שיהיה לכם המשך ערב טוב, ואנחנו ניפגש ביום ראשון, כי תשעה באב אנחנו לא ניפגש, אז יום ראשון הבא. צ'או, ביי, להתראות.